שלום וברוכים הבאים לפרק ראשון בסדרה חדשה PvZ Garden Warfare, שזה קיצור של Plants vs Zombies Garden Warfare, שזה בעברית צמחים נגד זומבים, הגינה דיגיטלית. אז היום אני אתחיל משהו די קליל מולטיפלייר, ומי שראה את הסיפור של לגו וורס, שבערך אף אחד לא ראה בעצם, יש מצב שמישהו ראה אם הוא מסתכל על זה קצת יותר מאוחר. אז זה צמחים נגד זומבים, מי שמכיר, זה הרביעי, יותר טוב, יותר משופר, ויש לי שעת אקסבוקס בגלל זה. אני על המחשב, אפשר לשחק גם על המחשב, אבל אני מעדיף את האקסבוקס כי הוא הרבה יותר נוח. אני לא אוהב להיות צמחים, זה פשוט מה שזה נתן. אני אשתיק ונתחיל לשחק. רגע. אז בעיקרון זה... כן, אני גרוע, אני עדיין עומד להתרגל לאקסבוקס, וגם יש פה המון סנייפרים, אז אל תאשימו אותי, כי יש פה המון סנייפרים. יש פה גם המון אנשים שמחיים אותך בשביל הכסף. שוב, אמרתי המון סנייפרים. גם לא סנייפרים, סתם אנשים שפשוט צולפים בך פשוט באים אליך בכמויות אדירות. אז זה לא הכי נעים שיש, אבל זה המשחק, זה אונליין לגמרי, אתם יכולים לשחק עם חברים בתנאי שיש לכם משחק לשניכם ושהאינטרנט שלכם מתחבר. אז האמת שזה, אם אתם רוצים לחסוך אליו, אז אתם יכולים לקנות את זה בלי לקבל כלום, וזה יעלה 150 שקל, ואם 150 כן, אם אתם רוצים לקנות את זה עם ערכה של עזרה על ההתחלה, זה עולה 175. ממליץ לקנות את ה-175, אני עם ה-175 התחלתי וזה עזר לי עם העזרה, וזה מביא לך שדרוג ואתה כאילו לא מתחיל בכלום, יש לך קצת עזרה, שזה הופך אותך ל-OP הרבה יותר מהר, שזה overpower, שיש לך כאילו, כשאתה רב כוח, יש לך יותר מדי כוח מול אנשים אחרים. במקשים של המחשב אני לגמרי שולט נוב, אבל יש פה גם הרבה נובים עם המון מזל, יש פה הרבה מאוד נוב. בבקשה שמישהו יעזור לי, מה אתם חסרי לב? עשו את זה בשביל הכסף מצידי, הם רעים. מי ששואל, אז אני יכול להיות שבמשחק הבא אני אשחק עם המקשים, לא כזה בטוח. איך אני יכול לפספס אותו? איך אני פאקינג מפספס אותו? אני יודע שאני מתרגל עדיין על זה החדש, אבל ברצינות זה כבר מביך. האמת שיש לי את המשחק הזה כבר קרוב לשנה, ואני רק כמה ימים משחק עם השלט של האקסבוקס, אז קצת קשה להתרגל. כאילו, אם הייתי מתחיל עם האקסבוקס לא היה לי בעיה, אבל אם אני עכשיו התחלתי עם המקשים ואז עכשיו אני עם האקסבוקס, זה קצת יותר בעיה. כאילו מישהו אומר זה אותו דבר לי, לא, זה ממש לא קטע. רגיש שהמקש הזה עושה את זה וזה עושה את זה, שזה דברים מאוד שונים מהאקסבוקס לזה, והוא נראה לי רצח אותי.
אני מרגיש שמישהו הולך להרוג את זה. ברור. כל כך ברור, ZPG. אז אני לא מרגיש לו בגלל זה, אני מתעלם בשעה מוקדמת, 12:37. משחק טוב, זה לא מסטים דווקא, זה יותר אוריגין. אוריגין זה הסמל הכתום מתחת לדבר, מתחת לכיסא, לא האדום הכתום. ממנו מורידים את המשחק, או מיופליי, מי שמכיר, שאין לי דרך ממש להראות איפה זה יופליי, כי זה לא על הדסקטופ שלי, על הסרגל שלי, כאילו, הסרגל קטנים. לא, שיט, ב-30 שניות האחרונות. האמת שזה ממש עוזר שהם מורידים אותך בשלב כזה, מי שהם כבר השתלטו, כי אז אתה נספגל הרפאון. אני מנסה להחליף. הנה. שיט בטוב. אז לא נורא, אני חושב שכדאי לשים פייר. אין לי מושג למה פשוט שמתי אש. אמרתי כדי, היי, יש לי אש, ונשים. אם אתם רוצים משחק קריות ואתם מאוד אוהבים PvZ, ממליץ לכם עליו. עצמכם יכולים לזוז, יש זומבים יפים. הוא די טוב. באמת, זה כבר מביך, זה כל כך מביך. אז כן, אני יוצא מאוד מובך מהסרטון הזה. א', בשביל לדבר ולעבוד באותו זמן. ב', למה שיברו אותי דווקא? זה לא בטח. קשה לדבר ולשחק, כי זה קצת מוציא אותך מריקוד, אז זה בעיה טיפה. למה אני עומד? לא, זו הייתה בחירה מטומטמת. אני אפילו לא יודע מאיפה להתחיל, הייתה בחירה כל כך מטומטמת. שנייה, קצת ננסה לה. באמת. טוב, אז אני אחליף לקקטוס בנדיט. יש לי עדיין, תסתכלו. לא, שאני אעשה ככה זה כאילו אני נותן למישהו ככה זה כזה כאילו אני רוקי. לא אבל לפחות קיבלתי אסיסט. יש לי קיל! אין לי מושג איך קיבלתי קיל. אתם יודעים מה? זה גם לא משנה, יש לי קיל. כל מי שאומר שאין לי קיל שיוכל תחת, כי יש לי פאקינג קיל. יש לי שיטה מאוד מטומטמת. אין לי לזה עוד כבר. אני לא יכול לזוז, שמישהו יהרוג אותי. באמת לא יכול לזוז. טוב. אני איש... תודה. מחיים אותי. לחיים, אני צריך את זה. במיוחד שכולם חושבים שאני נהיה ועושים עליי קיל. למה? עצבן. זה אחד הסיבות העיקריות שקניתי בגלל זה את השלט. אפשר לשחק איתו טוב דווקא בזה, עם
אז אני ככה. איכשהו אני תמיד מפספס אותו. איך אני תמיד מפספס? שווה מה לעשות, זה טווח רחוק. למרות שזה נותן לי להיות די מדויק, ברור שיעבור אותו למשהו. מה עשיתי כרגע ולמה עשיתי את זה? רק פעם שווה. לא צריך שניות, אני חייב לנצח כדי לא לצאת כלום מהמשחק הזה. תאכלו תחת, תאכלו פאקינג תחת, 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 תחת. יש! לא מתתי. בפאקינג לא מתתי. ולא ניצחנו. איך קיבלתי כל כך הרבה כסף? קיל אחד, אין לי משהו יותר מדי. בוא נקנה סטיקרס. נקנה לי משהו שווה. יש. אז כמו שאמרתי, משחק טוב. הוא די מביך עצבים, אבל חוץ מזה בסדר. מישהו עשה 4 קילים ואני עשיתי קיל אחד ואני לפניו. זה לא הגיוני. אבל תסתכלו על זה, 11 קילים ו30 קילים. איך מישהו הספיק לעשות 3 קילים? איך מישהו פאקינג הצליח לעשות 30 קילים? 30 קילים. 30 קילים. אני לא מבין, זה פשוט לא הגיוני. אני לא אשחק עם המחשב, אז אולי בפרק הבא אני אעשה גם זהו. חוויות זה כיף. לשחק עם חברים פה זה יותר כיף. בייחוד אם אתם אחד נגד השני, אפשר להוציא עליו את כל העקבים שצברת במשך כל הזמן, לשחרר אותם בפאקינג ימי לחץ. אבי שלי אותי למה עברתי קבוצה כי גם אני עכשיו יותר טוב. אני סיינטיסט. אני אהיה הוא כי אני אוהב את השדרוג הזה ויש לי גם תנועות מגניבות. זה די פדופילי האמת וזה די משוגע. טוב מדען, מה ציפיתם? יש לי שיער? אם יש לי שיער סתם, האמת שמקבלים לשידור שלו דווקא כובע די מגניב. שיט. יאללה, שגמרנו את זה. למה מישהו רוצה לראות עליי? זה די גדול. אני כולה אדם שרוצה להשתלט על הבעלים שלו. עכשיו אפשר להמשיך. טלפורטר והכי, טלפורטר והכי, טלפורטר לא הכי. זה פאקינג מהלך אחי. אני לא קולט עד כמה זה יכול להיות מטומטם שעשינו מהלך כזה. או שזה חכם, זה חכם לקבוצה אחת אבל מטומטם לקבוצה השנייה. אני לא יודע אפילו איך לתאר את זה. זה חכם ודבילי. אני יודע לתאר את זה, תלוי באיזה קבוצה.
אף אחד לא רואה אותי. סתם, כולם רואים אותי, כולם מכירים את המאפ. חייב לרצוח את ה... יש! יש קילס! קיל, הורי. קיצור, מי שרוצה לשחק בזה עם המחשב, אני לא שולט לאקסבוקס. זה יצא לאקסבוקס, לפלייסטיישן, ל-PC, שזה המחשב. פתח הליגה, לא פתח הליגה. גם אתה לא, אני יכול ללכת בפיצוצים שלך. 2-1. אני אנקום בך. אז די קשה לדבר ולשחק באותו זמן, אבל סיינטיסט הזה, השחקן הזה, זה שחקן המוזר שלי. שזה די שחקן טוב יחסית. אתה רוצה קיבה? לא תקבל. אמרתי לך שלא תקבל. מי שרוצה חיים שמוזמן לבוא לפה. ואני רוצה לתת לך מתנה. come on. הוא אפילו לא נראה מצחיק. טוב, אני אפנה אותו כדי להראות לכם. אני תמיד מבלבל. טוב לנו הפעם הבאה שמתים, שזה יקרה בטוח. אני אראה לכם כמה דברים אפשר לשים פה. כן, כן. לא תיגע בי ולא תיגע בי כאן. וואלה, יש לי את זה, אבל כאילו הנה. אז כמו שאתם רואים, יש כובעים ואני אצטרך כובע אחד. זה דווקא די יפה. טוב, יש לו כזה אש מחובה כזה. למה יפה? אבל כי זה אף אחד לא תפק. אני נבדוק לא יפה לצבוע אותו. יש פה דברים שלא זכרתי שיש פה. בוא נסעים לו כאן לענייני. MC שווה E בריבוע. E שווה C בריבוע. אני אקח לספור מזה. חסר עוד פה משהו. כן, זה האקדח הכי. עכשיו אני נראה ביותר מוזר, וזה טוב. זה מאוד טוב. חבל שהכובע כאילו לא איתך שאתה הופך כזה, זה יכול להיות מגניב כזה שהקדחתי עליו. אבי. HP Ink Adventures B בשביל הכסף. What the problem is me? אז להחיות אותו בשביל הכסף. אתה לא רוצה חיים? וואדה, מה הקשר לבן אדם הזה? זה נראה אדיר ככה.
כן, לגמרי. זה די מוזר. וזה עדיין פדופילי. טוב לדעת שכלום לא השתנה. לא תהי גבי ולא תהי גבי. אמרתי לך שלא תהי גבי. מה זה השם הזה? הוא ישראלי כאילו. וואו, איזה תזמון. לא, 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 לא. Don't you not? יש. לא. 3-3. חוץ ממנו עשיתי עוד קיר אחד. זה ממש מוזר, זה כאילו אני שומע דווקא לא תינה, דווקא. מה עשיתי לו? כאילו הוא פעם רצח אותי ואני פעם רצחתי אותו. ואז הוא פעם רצח אותי ואז אני רצחתי אותו. ואז הוא רצח אותי ואני רצחתי אותו באותו זמן. ומה זה היה? אני רוצה לדעת. לא תגעת ולא תיגע. פסני. גם לא יודעים שהם יכולים לפגוע בי. מות. נחייה שנייה, נבדוק כמה זמן נצטרך. אוקיי, בסוף המשחק אני אסיים. וזהו, אז... connecting to be connected. What are you fucking doing? לא, לא, מה זה? מה זה הבן אדם המטומטם הזה, המטומטם. הבן אדם המטומטם. שומר לו פינה, שומר לו פינה, שומר לו פינה. אחד, אב. 6 קיל. יפה, עכשיו אני לא כמו נום. 6 קילים. ממש חרבתי את זה. זה סתם בשביל לראות את זה. מסכן. What the fuck? מה אתה רוצה לעשות לי? headshot דבל. לא תהיה גבי. Let me a drama. What the fuck? What the fuck? אני רוצה לשמור את זה, לבדוק איפה זה. חייב להיות מישהו שאני שומר את זה. היי, זה לא הוגן, אני השתגרתי, רק על זה כזה. אני שומר לו טינה. זה היה שם. זה שאתה בוער לא אומר שאני אחוף עליך. מפתע שלא שמו לב אליו. שירה I cannot be סתם. 1-1 וזה יימשך
איך אני מקום אחד לפני האחרון הזה? 18 קילים, 14 קילים, 6 קילים, 12 קילים, 8 קילים, 11 קילים, עוד 8 קילים, 6 קילים, 9 קילים, אני שזה 7 קילים ו-0 קילים. המסכן הזה עם ה-0 קילים, בטח נוב מתקן. ואני פה תבדקו אם אתם יכולים לעזור לי איתו. סתם, הוא המגן הנייח שלי. זה מגן שאפשר להתקדם איתו ולא יפגעו בך. לא, למה? למה דווקא? תלך בקו ישר הופ. אני הולך את הרעיון. בדיוק. לא. לא! 3, 4 לך. טן טן טן. Connecting to be. סליחה, to be connecting. למה אני כל הזמן מתבלבל? לא. איזה מוצא. לא, לא, לא. קופי זה לא בסדר, ובשר אני משאיר אותו. אף אחד לא ייגע בבשר. בשר זה בני אדם חזקים ויפים. מי שצמחונים לך. לא, מה זה הסנייפר הזה? 5, 3. סליחה אדוני, אני לא מוכן לך לעבוד. מה שכן, הם עשו טקסטורה יפה על המשחק. ובסדר, הוא משחק בסדר. יודעים מה, אני לא רוצה שהוא ירקוש להתאים בסתם אז נכון. מה אני מסתלת, מה אני אוהב? מה אני קטר? אבל עדיין אני אוהב איתך בקטר. אסתה לפסה. אף אחד לא זיהה אותי. בונה, מה אתה מסתכל? מה אתה מסתכל לבן? התוקי מסתכל מלמעלה. תתפוצץ! תמותו. תמותו. מה זה הבחר הקטן? למה לא הרגתם אותו? למה לא אמרתם לי שהוא חד? מה, אתם נובים? לא, אתם נובים לגמרי. I believe I can fly. I believe I can fly the sky. זה לא ממש sky, זה 2 מטר מעל האדמה בערך הבא. זה עדיין לעוף. או לטעות. טן טן טן. מי שרוצה חיים ניינים, שתקבל את זה. סליחה אדוני, סליחה. בכל אופן. מה זה? למה יש פה ראש הרוב? מה זה? מי ישר לכם? כמעט. מה זה? זה טרול. דבר עלו. איזה לגים? איזה לגים יש לבחור הזה? אז נתנו לו ככה, זה יתרחב עם כאן.
הכי הקטצה ותצאת יותר מהירה יותר. קדימה אחי. איש ממיתה, שזה אנשים ראיתיים. איש נמלדי. תבין מלאך הזה שם. ונעשה רספאון. רספאון. מה זה אתם מבפול? אני פול. האם החיים הם פול? ואני פול פול. מה זה אומר בפול? בכל אופן. היה לנו משחק מרובה כלים והפסדים. וואי, זה היה אדיר. השתגרתי, הפכנו לנקודת סגולה. זה די אידיוטי באוויר. אז אני שם אידיוט. אבל לא. to be connected. תגיד, מה? למה לא יכול להיות על המקש כאן? מספיק טוב. תמת. לא. אז עד כאן הפרק להיום. משחק בסדר, די טוב, כיף, יצא בערך לפני שנה למחשב, שנתיים לאקסבוקס, לא, גם שנה לאקסבוקס בערך. אז תודה שצפיתם, סאבסקרייב, תספרו לחברים שעשו לנו גם סאב, ויאללה.